שלום לעמותת רחשי לב ולכל הילדים המתוקים. ילדודש, תזכו רק לבריאות. ותודה רבה לרחשי לב על הדברים המדהימים שהם עושים. שהילדים ירגישו טוב. אני אגיד לכם חג שמח. רק לבריאות. משפחה זה הדבר הכי חשוב בעולם, לא לשכוח וליהנות מכל יום. ושתרגישו טוב, ושתעשו רק דברים שעושים לכם טוב, שאתם אוהבים, ותהיו עם חברים ועם משפחה ועם אבא ואמא, ושיקיפו אתכם רק אנשים טובים שאוהבים אתכם מאוד מאוד, ותהיו חזקים. ואני שולחת לכם את כל האהבה שבעולם. הרבה אהבה וחיזוקים וחיבוקים ונשיקות ואהבה. כל הילדים, אני מברך את כל בית ישראל שרק שמחות כאלה, שמחת בית השואבה, חג הסוכות שמייחד את כולנו, נכנסים לסוכה, טבולים ברוחניות של הסוכה, שהרוחניות הזאת תשפיע שפע של רפואה שלמה לכל הגוף, שיהיו בריאים, אמן. היום היה לנו יום מוצלח מאוד, יום מלא הפנינג, יום מלא פעילויות, הילדים נהנו מכל האטרקציות ומכל המתמים שהכינו להם. הילדים שמחו מאוד לקבל זוגות אופניים באופן אישי עם חיבוק חם מהרב הגאון, הרב יעקב, רב העדה ליהודי גרוזיה בעיר אשדוד. הרב יעקב נתרם בכל ליבו ובכל מרצו, וכמו שאתם יודעים, אין עליו לעזור לילדים במכון ובמחלקה באמצעות עמותת רחשי לב.
תודה רבה לכולכם, תודה רבה לצוות החשאי, למשפחות, לילדים המתוקים והמדהימים שבאו לכאן לחגוג איתנו שוב פעם, שנה בשנה, את המסורת הנפלאה של שמחת בית השואבה של החשאי לב. מאחל לכולכם הרבה בריאות, הרבה כיף, ותמשיכו, לשמור על קשר, ורק טוב. אחרון אחרון חביב לילדים היקרים, לכולכם, בריאות והחלמה מהירה, אנחנו איתכם מחכים לשמוח בשמחתכם. תודה וערב טוב.